צ'ש מישה אייליינר. אייליינר. בגמר, ואנחנו מבקשים לכם בינתיים לא לצחוק כדי לא לפרק לנו פה את האולפן. אנחנו איתו. ידעתי. לא עכשיו, שנייה. זה אמיתי, רבותיי, זה הצחוק של האיש. לא, שנייה. בוא שב. עוד לא התחלנו. זה מה? עוד לא התחלנו, יאללה. אחרי הוא בשלב חצי. זה שורף את האוזן. אוקיי, לא. זה לא ילך ככה, אנחנו חייבים לעשות שידור. אני חייב להתאפס על עצמי. כן, אז אנחנו מבטיחים לכם ערב שאתם מבינים כמוהו לא חוויתם מעולם. תנסה לעשות את הטקסט שלך. תקשיב, שרשרת הצחוק של ישראל התחילה כאן